לעצור את המוזיקה, נמכור את ההקפה הרביעית. הקפה הרביעית, משה, 50, 100 שקלים. הקפה הרביעית, משה ראיה מאמנה שרתה עליו שכינה 120 שנה. משה ראיה מאמנה שרתה עליו שכינה 120 שנה, אשר היה בנו חננו יא חננו בזכות משה רבנו. רבותיי, לאכול דברים מתוקים הבאנו לכם גם כן. הקפה הרביעית, משה ראיה מאמנה 100 שקלים. 100 שקלים אחד, 100 שקלים שתיים. הקפה הרביעית, משה ראיה מאמנה 100 שקלים. 200 שקלים שם. 200 שקלים אחד, 200 שקלים שתיים. הקפה הרביעית, משה ראיה מאמנה 200 שקלים. זכה דוד, מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את דוד בן אברהם, בעבור שזכה בהקפה הרביעית בזכותי הקדוש ברוך הוא שמראים וחייהו מכל צרה ונדק יצילהו. ברך את אשתו ואת בניו, אביו ואמו, אחיו ואחיותיו, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעות ליבו לטובה, רפואה שלמה, פרנסה טובה וכן יהי רצון. ונאמר אמן. תן לה מוזיקה לפני הקפה. אנחנו מאמינים מאמינים, אנחנו מאמינים מאמינים, ואלונו אמיני שואל, ואלונו אמיני שואל, אלוהינו אבינו, אלוהינו אבינו, אבינו של השמיים. רבותיי, מעגלים, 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 מעגלים לשיר.